שלום חברים, היום אנחנו בעוד סרטון בברול סטארס, אבל היום אנחנו בברול סטארס לא אמיתי, אתם כבר נראה לי קלטתם את זה לפי כמות הגביעים שלי והיהלומים שלי, וכמו שאתם רואים יש פה מגה בוקסים זה הכל. אז יש לי 5320 זה אחת יהלומים, ובסוג מהיר בערך 70 מגה בוקסים לפתוח, ולי חסרות עוד 4 דמויות. היום אני רוצה להשיג לפחות 2 מגה, יש לנו איזה 70 מגה בוקסים, ואני חושב ששתי לג'נדרים כן ייצאו לנו מזה, אוקיי? אז אני חושב שאתם נתחיל לפתוח, נכון? בואו נתחיל. 1, לא שווה. נביא. אוקיי, אוקיי. בינתיים, תרשמו לערוץ ותתנו בלייק. כמובן גם תשתפו לחברים, כן? אוקיי, חמש. וכלום. ופה כאן יש לנו עוד משהו, משהו טוב. כן? ביגוף, ילבן שטר. אחד. למה יש לנו פרסומת? אני לא בטוח. עוד תשתפו, תשתפו לי לבאז, אוקיי. כן. יש עוד משהו מעניין? לא, מפה יש משהו מעניין שניקח גם לא תשאיר לנו עוד כמה מגה בוקסים ועוד כמה כאלה. אוקיי, בואו נמשיך בינתיים לפתוח, אבל לא עם שלי כי השגנו אותה עם קורדלי. אחד. אחד. למה אחד? יש שתיים או שש, לא יודע, שבע. יש לנו רק 3 אחוז. רק לפחות איזה 5 אחוז. איזה 5 אחוז ואיזה שטויות. גם ב-3 וב-4 אחוז אנחנו יכולים להשיג לג'נדרי. בואו נראה מי זה. אני מאמר קרואו. לא, צ'אסטר. אוקיי, צ'אסטר היא גם דמות. טוב. גם זה. קלוש, כן, באמת, לא כל כך טוב. בואו נמשיך לפתוח, אבל קודם כל אני רוצה לראות מה יש לי פה. אופה, מה יוצא? אחד. 156 יהלומים? מה זה זה? אבל יש לי פה גם עוד מגה בוקס, ועוד 200 גולד, אני אקח את זה אחר כך, מי שלא יודע, גולד פה כאן זה מביא יהלומים. אבל זה לא חשוב, אני רוצה שאנחנו נמשיך לפתוח. הופה, הופה. אוקיי, יש לנו עוד 4,000 יהלומים. אבל קודם כל פה השגנו כבר את האלף, אז למה שלא ניקח? כמה שזה גרוע. אני פשוט מעביר פה את המגה בוקסים כאילו בכלום. אבל נותיר את כאן שש. הופה, זה דמות. זה חייב להיות דמות, אין לי שום שחקן שהוא מעל פאוור 7. טוויק, פאנק, פייפר, אוטיס, ג'ין, והלג'נדרי נראה לי הוא לאון. לא, זה קרוב. קרוב, אוקיי. קודם כל המטרה שלנו זאת הייתה שתי לג'נדרים והשגנו אותה. אבל עדיין אנחנו צריכים להמשיך לפתוח. קודם כל בואו נלך רגע לפה. אלף. עוד אלף. מה שווה לקנות ב-50? כן, באמת? בוא נקנות ב-50 מגה-בוקס, לא? מגה-בוקס עולה 80, זה שווה. אוקיי, בואו נמשיך לפתוח. 5. יש לנו בערך עוד איזה 40 או 35 מגה בוקסים
לפתוח. אנחנו ממשיכים לפתוח, כי אנחנו צריכים להתקדם. אוקיי, עוד מעט קורדליוס רנק 20. תעשה לי כבר הסגירה, יופי. בתכלס עוד 10 גביעים, והנה זה, וולרק רנק 20. אני לא כל כך מתלהב מזה, אבל בסדר. אוקיי, קיבלנו פה לספייק. כן, אני רק רוצה לבדוק כמה דמויות, שתי דמויות. זהו ליאון או קיט? אני מאמר שיצא לנו קודם כל קיט. טוב, מה השיקום שלנו לסגת לג'נדרי? יש שיקום, אבל מאוד מאוד נמוכים. לא מאמין לכם. רק אמרתי סיכוי מאוד מאוד נמוכים, ובום, לג'נדרי, וואו. מי זה יהיה? אני חושב קיט. מי זה? אופה, זה קיט. הרבה יודעת שצדקתי, ואם גם אתם צדקתם, אז תרשמו לרוץ ולייק. אוקיי, חסר לנו אז רק עוד לג'נדרי אחד. אני חושב שאנחנו נשיג אותו בסרטון הזה. אוקיי? בואו נמשיך לפתוח. אוקיי, כנראה הפרסומת הזאת תעצור אותנו, אבל אנחנו עדיין ממשיכים אחד, זה לא טוב כל כך. עוד פעם אחד, מה זה כל האחדים האלה? מה זה? עוד אחד? למה? מה זה כל האחדים האלה? אני לא מבין. חמש. לפחות לא אחד. יופי. עכשיו, עוד פעם אחד, מה זה? כמה אחדים? כמה יכול להיות? אחדים. עוד אחד, למה? למה רק אחד? תן לי שתיים, שש, משהו טוב. חמש. זה לפחות לא אחד, והנה, עכשיו הוא יאללה. שמונה? כן, הוא על שמונה מאות. אחד, קיי, קיי, קיי. כלום. כלום. כן, כלום. אבל עדיין יש לנו עוד שיחות לעשות. הנה הצגנו פה את ניר, אני חושב שזה לא תראה כל כך מעניין, אבל אפשר לטוב במאה יעלומים, שתי מגה בוקסים וביג בוקס, זה נראה לי יותר שווה. בואו נקנה. וקנינו. בואו נתחיל מהביג בוקס. איזה בנסה. גם אני נראה לי מסתניה, עוד מ-20 ועוד 80. לא כמו יעלמים. בואו, אז ניקח את שתי המגה בוקסים האלה. לא יוצא לנו בראשונה כלום. בשנייה, גם כלום. בואו נפתח ונקנה בעצם את זה. לא. לא, לא קניתי את הפלוס. לא קניתי את הפלוס. טוב, לא משנה. נסגנו לפחות קצת יעלמים. אוקיי, בוא ננסה להגיע עם קורדליוס ב-1000 גביעים. אני חושב שאנחנו נצליח. יש לי גם עוד כסף אם לא נצליח, אבל כן, נצליח. אחד אחרונה, והנה, הצלחנו, רואים? הצלחנו. אבל יש לנו עוד יהלומים. וחסר לנו עדיין את ליאון, אז אנחנו חייבים להשיג את ליאון. בדיוק עברה פה יונה לבנה, לא היית הביא את המזל? לא. טוב, יונה לא הביאה. אין לי עוד ג'אמס. אבל יש לי סיכוי די טוב, בואו נפתח את זה. אחד, ו... 2
בוא ניקח. אוקיי, ואת זה. ואת זה. אוקיי, בואו נמשיך לפתוח. בעיקרון, נגמר לי היעלומים, אבל יש לנו עוד הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד, אז אני קנה 360 יעלומים, אבל קודם כל נעביר את הפרסומת הזאת. אוקיי. יופי, עכשיו נקנה את ה-360 יעלומים ונקווה לטובה שנשיג קליון באחת מאלה. אחד, לא, לא, לא טוב לי אחד. שתי מגבוקסים, מגבוקס אחת, אחרונה חביבה, כלום, זה. אבל יש לי פה, נראה לי עוד. יש לנו עוד, וב-10,000. אוקיי, זה לא שווה את זה. אבל יש לנו קצת הרבה מגבוקסים. לא הרבה, שתיים. אבל זה נחשב הרבה. הופה. 5. מה זה הדבר הזה, חברים? אני לא מבין, מה זה? אנחנו נקנות עוד יעלומים. מה לעשות? נקנה. יש לנו הרבה מאוד גול. אבל, בוא נראה, מה הסיכויים שלנו? אני חושב שנקנה את ה-170. יש לנו פה ביג בוקס ושתי מגה בוקסים. אופה, זה הגיע, חברים. זה הגיע. עכשיו אנחנו מקבלים בעצם את ליאון, ויש לנו את כל הדמויות, זאת אומרת שאני צריך להוריד מחדש. הנה ליאון. איזה יפה. אני רוצה לראות. אוקיי. קיבלנו פה כאן דירוג, אבל יש לי עוד מגה בוקס, נפתח אותה כמובן. עוד בוקס נפתח. פה כאן אני רוצה שגם ניקח את הקרדיטים, כי למה לא? אם אנחנו כבר בתהילה. אוקיי. אוקיי, אוקיי, 500 קרדיטים. לא חסר לנו עוד הרבה, הנה 300. הנה, 430, לא לקחתי מזמן, מזמן. עוד 500, זהו נכון? כן, עלינו. עוד תהילת ירח. וזהו, זהו, זה היה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם, ואם נהנתם, תנו בו לייק, תנו בסאב, ניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי.